אנשים אני רואה בהם אנחנו פרויקט של סורוי גיימס עם יאלי ועם רועי. יאלי הוא MVP, יאלי הוא MVP. ולמה אתה אומר רועי אתה גיי כל הזמן? אני משתמש ב-MVP טוב, למה אתה כותב שלום יאלי? טוב, אני לא יודע, I want just plate. יאלי FW, תעשה זיקוק, אני אוהב זיקוקים, תעשה זיקוק. תעשה FW. תעשה FW. יאלי, אני הולך ל-I want just plate. FW, ככה, יאלי, אני לידך. יאלי, אני לידך. יאלי, תעשה את זה. יאלי, תעשה FW, תעשה FW, טוב, תעשה FW. טוב, יאלי, תעקוב אחריי. עד שנגיע לרועי, כי אני יודע איפה הוא. לאן הוא הולך. יאלי, בוא אחריי, יאללה, יאלי. מהר, יאללה, אני פה, מאחוריך. יאללה, בוא. יאלי, עוד דבר, אני מקליט ליוטיוב. יאללה. רגע, מה זה משוויץ שאתה מקליט ביוטיוב? לא, אני פשוט אוהב להקליט ליוטיוב, זהו. יאללה. יאללה, בוא יאלי. כן, יש לי סטון סורד. יש לי סטון סורד. יאלי, קח סטון אקס. יאלי. קח. יאללה, בוא. איפה אתם? אני בחוות שלך הזאת, אני הולך לקיים בשנייה. אנחנו באים אליך, לקיים בשנייה. אנחנו הולכים מישהו בנהר אותי. עזוב, תצא מהמערה, תצא מהקיים. אבל אתה אומר שעכשיו הוא בעד להרוג אותי. אני בא להרוג אותו. יש לי סטון סורד. אוקיי, בשנייה. יש לי סטון סורד. אם אתה אמרת, בוא נהרוג אותי. אמרתי אותו, קיצ'י. יאלי, רוצה וודן אקס? יאלי, רוצה סטון אקס? יאלי, בוא, יש לך סורד? בוא קח סטון אקס. קח. לקחתי את כל התיבות כמעט, חוץ מאחת, שעכשיו אני לא מוכיח אותה. יאללה, בוא. יאלי, אתה רואה אותי? לא. אני פה. יאללה, אני פה מולך. אבל יש מהמערה. יאלי, מאחוריך. אני יוצא מהמערה, יש לי שני תרבות חבר'ה. אנחנו אני נצא. אני אני הולך עם יאלי. אנחנו ברחבת קרח. אני מחוץ לקייב, חבר'ה. אנחנו ברחבת... יאללה. חבר'ה, אני מחוץ לקייב. בוא, יאלי, אחריי. אני מדברת יש נוער, רועי. אתם רואים או מה? יאלי, אחריי. אבל איפה אתה, נו? אתה הולך לנוער? כן, אבל איפה אתם? בואו, אני מתחת אחד. אנחנו באים אליך. רועי, אני בא אליך. נו, בואו כבר, יודעים בסדר, אני לא מחכה לכם. תחכה, נו, אני פה. אנחנו פה. יאלי, רועי, אנחנו פה ואנחנו לא רואים אותך. הנה אתם, איפה אתם הולכים? יאלי יצא משם, אז באתי לעזור לו להגיע לפה, כי לא כל כך... וואי, אל תענה לך דניהו. זה ככה? לא. אתה רוצה להרוג אותי, אני ארוג אותך. יאלי, אל תיבהל, אתה VIP, אתה מוריד לו מלא דם. אל תיבהל, אם הוא יתחיל לבגוד בך, אז... אבל VIP אני לא שווה כלום. שווה. תאמין לי, אני במקומך הייתי לוקח את זה. מי רוצה? מכנפיים מצ'יין. תביא לי יאלי, אין לי בשביל בכלל נעליים. יש לי את המכנפיים לדר. קח מכנפיים לדר. אני תביא מצ'יין. תקחו מצ'יין. מי שתופס תופס. קח יאלי, קח. יש לי סטון סורד. יש לי סטון סורד. מי רוצה כל פעם מהאירון? יאלי, אני אוהב אותך. יאלי, בוא קח קרבוץ, יאלי, קח קרבוץ מגרון וככה האירון. ואז תגידו שאני לא מפנק. יאלי, הפנק. הנה מישהו, המעצבן שהוריד את הפרה שלו. הנה סטיב, נו, בוא נלך להרוג אותו. בוא נלך להרוג אותו. אני בינתיים פה. בוא לסיים. אני כבר מתחיל. נסיים את המשחק הזה. נסיים את המשחק הזה. לסיים אני אמרתי, המשחק הזה יכול להימשך עד מחר, לסיים. אוקיי? לסיים.
לסיים אמרת, לסיים. יאללה, מה, אני כבר מסיים. יאללה ביי, אני הולך לנוח. אמא חבר. ביי. אני ביקשתי לסיים, אני לא רואה שאתה מסיים רוי. אבל אני כבר מסיים, אני מסיים את המשחק הזה. אתה לא מסיים, זה לא זה, כמה זמן זה בדיוק? לא, 2 דקות. אני אוהבת את הקשר. רועי, אתה עדיין משחק? נעשה משחק אחרון ונלך לנוער. בסדר. יאללה. תכנס למשחק. אבל הפעם לא בוויטר ולא באדיט. אוקיי. או אחרת. והיא. כאלו, מה, גם יאלי. בא לי כאלו. אני יכול להיות מתחלי. עלי פה. אולי תפנה את התיקון, אבל גם יאללה מצחיק. יאללה מצחיק, כתב פליץ בצ'אט. אבל מי זה יאללה? אנחנו נעשה משחק אחרון, חבר'ה. אני מקליט טוב, חברה שרוצים לקדם.